קורה פה היום? תסתכל את המטבוחה שהכנת. יואו, הדוד מאמריקה בטירוף, מפלקים אותו. גם, הוצאתי אותו עכשיו מהאש, הוא רק מקבל את הקסינון שלו. איזה יופי של... רגע. שימו לב מה הולך פה, יואו. אלי, זה מה אתה מפסיד, יואו, הרי תן לו בהקפצה. אלי. קלמטה. וואי. יואו, הרגיל. קלמטה, אוליבס. לבריבטה. וואו. נקיאטה. איזה ישראל פה, תראה מה... אבריקוטו. סודו. וואי, טעים זה? בוא'נה, תקשיב. ממש נחמד פה לאללה שיש לך את כל החלק הזה. כן, אחלה, יאללה. איזה יופי. אני הולך להביא את הג'וינט לפה.